אבן הפומיס היא האבן הטבעית הקלה בעולם. משקלה הנמוך ויכולת וידוד גבוהה הם המאפיינים הברורים ביותר שלה ושל הבטון הקל. בטון פומיס קל בכ-40% מבטון מסורתי. בתכנון קונסטרוקטיבי מיטבי, בטון מפומיס מאפשר לחסוך כ-30% בכמויות הזיון במבנה בשל הקטנה דרמטית במשקל. בטון פומיס מבודד טרמי מצוין. הוא מהווה פתרון מושלם לבעיית גשרי הקור במבנה ועומד בדרישות תקן 1045. הפומיס חוסך שלב בתהליך הבנייה, מייתר את הצורך בבלוק איזולציה ומוצרי בידוד נוספים ומגדיל את חלל החדר. חוסך באנרגיה והוצאות חשמל עתידיות. סיווג האש של בטון פומיס הינו A1, כלומר מהווה אלמנט בנייה שאינו מתלקח כלל. לאחרונה עולה הדרישה לביצוע מרחבים מוגנים מבטון פומיס בשל עמידות גבוהה יותר לאש. בזכות המבנה הייחודי של אבן הפומיס, לבטון תכונות אקוסטיות טובות בהרבה מהבטון הרגיל. לבטון פומיס תכונה ייחודית כסופג זעזועים, לכן מבנים מפומיס עמידים יותר ברעידות אדמה לאורך שנים. בטון פומיס הוא ירוק. ערך פליטות ה-CO2 שלו נמוך ב-60% מאשר בטון רגיל, מאפשר דירוג אנרגטי A הגבוה ביותר. המהפכה בענף הבנייה ממשיכה. פומיס ישראל.